אביה קזיוב היא מעצבת פנים ובעלת משרד בוטיק תל אביבי. במהלך יותר מ-25 שנות פעילות, עיצבה עשרות דירות, בתים פרטיים, אולמות הצוגה ופרויקטים מסחריים מגוונים. הקו העיצובי שלה הוא מודרני קלאסי, עם דגש על חומרים אותנטיים וטבעיים. מנעד של אקלקטיות לצד ניקיון ומונוכרומטיות, וחתימה אישית שאותה היא מגדירה עיצוב יוקרתי ועל זמני. בואו תראו פנטהאוז מפנק עם ניחוח גברי. יאללה. כמה זמן לא נפגשנו. המון. המון. עונה שלמה. אם להיפגש, אז בפינה האהובה. ממש ככה. זו פינה קוזית וקטנה, צופה לנוף האורבני של תל אביב אני מאוהבת בתל אביב. סוף יום עבודה, כוס יין, לדעת שמאחוריך יש ג'קוזי שאחר כך אפשר לזרום אליו, ולשטוף את היום מעליך. ג'קוזי מוגבה, נוף לתל אביב, גג נהדר, אבל אני מזכיר לך, יש לנו דירה. בוא נלך לראות אותה. בוא נלך לראות אותה. Yeah. You feel that? All right. Go ahead, let it ride. Let it go where you are. You just keep getting better. Just keep getting better. איך שנכנסים, יש תחושה של דירה שהיא גברית. יש לנו רצפת גרנית פורצלן אפורה גדולה, בטונית, מאוד נעימה. יש חיפויי קירות בגוונים של עץ יחסית כהה, והצבעוניות היא אדמתית, אלגנטית וגברית. צדקת בדיוק. הצבתי את הבית הזה, תכננתי אותו לגבר, קיבוצניק לשעבר, עם 3 ילדים, וכשהוא הגיע אליי למשרד, מאוד קל היה לי לדעת מה הוא יאהב. עשיתנו לו כמה הדמיות, ובאמת הוא התחבר, והוא אומר לי, צבי, אני איש פשוט, אני קיבוצניק, אל תעשי ממני מטרוסקסואל, אני לא. והבניין הזה, מה שמיוחד פה, זה שהוא עבר תמ"א 38, ובמסגרת הזאת הפנטהאוז נבנה כתוספת למבנה. והיינו פה באיזושהי דילמה, האם לקחת רק מעטפת, כי הסטנדרט של הלקוח היה יותר גבוה מהסטנדרט שהיה במפרט הקבלן, ואנחנו החלטנו בחישוב כלכלי מסודר, מה שהמשרד שלי מתמחה בו זה לקחת את מה שהקבלן יודע לתת, למצות איתו את המקסימום, ומשם, אחרי טופס 4, לעשות השלמות. נכון מאוד. השלמות האלה הם היו השיפוץ המרכזי, והביאו את הבית לאיך שהוא נראה היום. יש לנו סלון גדול, יש פה ספת רייש מאוד מאוד גדולה שנותנת מספר סידורי ישיבה עם בסיס עדין באור כהה, ומעל זה הבד הבהיר שנותן איזשהו רכות, אבל עם כל זאת בד שהוא סופר פרקטי, כי הוא סולט אנד פפר ויש בו 2 צבעים. שטיח גדול כקורסה בפינה עם בד שמביא איזשהו טוויסט לעניין, ו2 שולחנות סלון גדולים, נעים, רך, גברי. ומצד שני, מזמין. נכון. זה לא ספות של אל תיגע בי ולשבת כמו בבית הנשיא. אלה ספות רביצה שנועדו לכל הגברים של המשפחה ולחברים שלהם. מול הסלון, יחידת קיר שמתחילה מדלת הכניסה, משולבת במראה, מסתובבת, מקבלת את הטלוויזיה, מקבלת קמין, מקום לקצת אקססוריז, והחומר הוא עץ כהה דרמטי. את כל עבודות הנגרות בבית הזה, מאלף ועד תף, תכננתי עם רועי אורנשטיין. הוא נגר אומן
שמלווה אותי כבר הרבה שנים. אין לנו מגבלה, אני מדמיינת ורואים מייצר. הארון בחדר שינה מתאים בדיוק לרהיטים שקנינו בחו"ל. הארונות בחדרי רחצה, לכל חדר יש את האפיון שלו ואת האווירה שאנחנו רצינו לייצר. הנגרות הזאת גם משולבת בברזל הרבה פעמים, באור. היחידה הזאת היא הלב של הבית, היא תוכננה עוד לפני שהבניין עמד על תילו. ולכן כל המערכות היו תלויות ביחידה הזאת, שאנחנו מחביאים פה מערכות ויוצרים משהו מאוד מאוד יפה ואלגנטי, והחוץ לא מגלה מה קורה בפנים. בחרנו עץ אקליפטוס, שהוא בגוון קצת שרוף וחום כהה, כדי לתת לבית את התחושה הגברית שרציתי לייצר. כשאנחנו מסתכלים על המטבח, יצרת פה מטבח של 2 פסים. הקיר האחורי עם התנורים והמקררים, משטח גדול, נוף משגע לתל אביב, ואי מאוד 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 גדול, אפילו יחסית בפרופורציה של החלל. ככלל, אני מאוד אוהבת אלמנטים גדולים, הם מרשימים. אני פחות מתחברת לעיצוב עם פיצ'פקס. יש לזה צורה אדריכלית הרבה יותר נוכחת. וכאן ויתרנו על פינת האוכל, כי רצינו אלמנט שיוצר את הרושם הזה, והוא חזק והוא נוכח, ויש פה מקום ל10 אנשים לאכול ארוחות יומיומיות מבלי שצריך שולחן נוסף. מעל האי, גוף התאורה, רצועות אור שעליהן יש טיפות של זכוכית. גם משהו גברי, אבל עם זאת אלגנטי, ואני חושב שזה הגוף תאורה היחיד שהורדת פה בסלון שמייצר דרמה. כל שאר גופי התאורה הם טכניים. יש פה גוף אחד מעוצב, רציתי שהוא ייתן את הדרמה שלו, ויש פה דרמה מרומזת. יש פה בעצם שילוב באמת של זכר ונקבה. יש פה את האור שהוא קצת זכרי, ויש פה את הבועות שמדמות טיפות טל, שזה יותר רך ויותר נשי, וביחד זה יינג ויאנג, שאני מאוד מאוד אוהבת. יש פה משהו מאוזן, וכשנכנסים לחלל מאוזן, מרגישים נוח. חושבים שהבית שלכם הוא אחד הבתים היפים בישראל? היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, שילחו לנו תמונה של הבית שלכם, ואולי תזכו בפרס. מתנת. בישול בריא זה בתנור, ואידוי טעים ברור. תנורי בוש מסדרת אקסנט ליין. בוש. חדר השינה המרכזי, הרצפה ממשיכה אותה הרצפה של הסלון, העריכים הגדולים שנותנים איזשהו רקע מאוד שקט, נקי ומעט אפרפר, וכל שאר האלמנטים שיצרת פה משחקים במעין תפירה של טון סורטון בין הקפה, בין החום, עם השמנת, עם הגרז'יות. אין פה שום דבר שהוא לבן לגמרי, ואין פה שום דבר שהוא שחור לגמרי. נכון. אני מאוד אוהבת את הנושא של הטון סורטון, המעברים העדינים האלה, והארון הזה, תפרנו אותו במיוחד לחדר שינה שנקנה בחו"ל, והרעיון היה שהם יראו כאילו הם באו מאותו בית יוצר. יש פה יד אחת שבעצם חיברה את כל המקשה הזאת, כדי שזה ימשיך הטון סורטון, כמו שאמרת, ועדיין ייתן תחושה של יוקרה מאופקת. יש פה גם הרבה טקסטיל, הווילונות הפשטניים שמרככים, הסדינים עם הפס העדין שמחבר לפס העדין שנמצא במיטה. אני חושב שחדר שינה טוב הוא חדר שינה שהטקסטיל שולט בו. נכון, ולצורך זה אני תמיד נעזרת באלה דקור. היא חברה, היא כבר מכירה את הטעם שלי, אני זורקת לה כדור והיא תופסת, וזה הכי כיף בעולם. כל הבחירות של הטקסטיל פה, אם זה וילונות פשטן, אם זה הבדים של המצעים שמהם היא תופרת, שזה כותנה מצרית בצפיפות מאוד גבוהה, טקסטיל עשיר. אני תמיד אומרת ללקוח, אתם חייבים לפחות סט אחד שיהיה לכם the best. זהו פרויקט קבלן. אין לך שליטה על המפתחים ועל החלונות. לכן הבחירה של הבדים הפשטניים והרקים הייתה פה כל כך חשובה. והתפקיד הנוסף שיש במקרה הזה לווילונות, זה לרכך גם אותם. חדר הרחצה,
בחרת ברצפה אפורה עם איזשהו פאטרן עדין, קירות חלקים באפור עמוק, וארון בעץ מהצבעוניות שאנחנו כבר מכירים, גם בשידות הצד, גם ביחידת הסלון, ומשטח קוריאן מאוד מעניין. חדר הרחצה ממשיך את הקו של הבית מן הסתם, ובטח ממשיך את הקו של החדר שינה. העריכים שבחרנו בחדר הרחצה הם מצד אחד מאוד גבריים, מאוד מחוספסים. מצד שני, שוב, אני מזכירה, זה פרויקט קבלן, וזה אחד הדברים שכן רציתי שהקבלן יעשה. לכן היה גם חשיבות איך העריכים האלה נראים. הרובה היא ממש נעלמת כאילו היא חלק מהאריח, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה. אתה לא יודע איפה האריח מתחיל ואיפה הוא נגמר, זה חלק מהיופי שלו. הארון הוא שוב באותו עץ אקליפטוס, כמו בסלון, וזה גם מאוד עובד יפה עם החדר שינה. והמשטח קוריאן הוא כמו קערה מאוד עדינה, שהיא בעצם עוברת מאוד בעדינות מחלק ישר לחלק מתעגל, וכל המשטח ניתן לשימוש, וזה משהו פרקטי ונוח, ובטח מאוד מאוד יפה. יצאנו לגג והוא באמת רחב ידיים, אני חושב שהכנס לפה בערך כל פונקציה אפשרית. מתחילים בג'קוזי מוגבע, פינת רביצה, מטבח גדול, פינת אוכל, סלון חיצוני וסאונה. יש פה את כל האלמנטים כדי לעבור לגור בגג. בדיוק. הדרישה של הלקוח הייתה ג'ונגל על הגג, וזה מה שניסינו לייצר, ג'ונגל עירוני. לכל מה שקשור בתכנון של הצמחייה, נתתי יד חופשית לגן בגג. ליואב הוא מומחה בכל מה שקשור בצמחייה והתקנה של גינות מרפסת. להתקין גינה בגג זו התמחות נפרדת ומיוחדת. אתה צריך להבין את הרוחות, אתה צריך להבין טופוגרפיה, גיאוגרפיה. זה דורש מיומנות, מקצועיות, ובעיקר הבנה של תנאי השטח. עיקר הצמחייה פה היא ארץ ישראלית ומותאמת לאקלים הישראלי. זה יוצר את האינטימיות של המרפסת, ואפשר לראות בכל פאה ופאה את הצמחייה שמתאימה לאותו כיוון אוויר. הג'קוזי מוגבע, לכן היינו צריכים לייצר מדרגות ובמה, וכך נוצרה גם הפינת ישיבה שמחביאה את כל המכונות ואת כל מערכת ההשקיה. ויש פה באמת גג שאפשר לחיות בו את רוב חודשי השנה בחוץ, כי הוא מפנק והוא מספק לך אטרקציות גם למבוגרים וגם לילדים. צבי, אני רוצה להודות לך על סיור בדירה יפהפייה, דירה גברית, אלגנטית, מלאה בפתיחות. אני מאוד אהבתי את הפרויקט הזה. הייתה לי את הפריבילגיה לתכנן את כל הקירות של הבית, ממש לתפור חליפה למידות הלקוח ולהגשים לו את כל החלומות בשני שלבים. בשלב של התאמה ובשלב של הקבלן הפרטי, עם התפירה העילית שסגרה לי את כל הפרויקט כפרויקט ברמה גבוהה. צביה, תודה רבה, היה לי כיף גדול איתך, כמו תמיד. גם לי כיף איתך.